עוגת קוקוס לימונית, עסיסית וטעימה, כל ערבוב בקערה אחת, מצפים עם ציפוי טעים, לימוני, יש לכם עוגה מהירה, זריזה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון. עד אבקת סוכר, אני לוקחת משהו ככוס כזו או לפי הצורך. אתם יכולים מסקית 2, תלוי כמה אתם רוצים לצפות את העוגה שלכם. אני קצת סחור יותר גדול בערך, זה לא כאילו לפי העין, אנחנו פשוט מכינים קרם. מים, לא כל זה, ממש קצת שמים, אולי כפית, ואחר כך אנחנו רואים אם צריך עוד, לפי הצורך. עוד קצת. אני רוצה לעשות מין משהו שדומה לתחינה נוזלית. עוד טיפה. מכיוון שאני רואה שזה לא יספיק לי גם לציפוי הצדדים, אז אני מכינה עוד כוס אחת כזו של אבקת סוכר כמובן. תמיד אפשר לשמור את זה לפעם הבאה, אם נשאר לכם עודף, עוד טיפה של מים. במקום מים אפשר לשים מיץ לימון או מיץ תפוז, מי שרוצה. אני רוצה את זה טיפה יותר דליל, טיפה, עוד משהו כמו חצי כפית. אז הכל לפי העין, לא, אין פה מידות, כמה שנכנס, משהו כזה, אתם רואים, כמו דבש. אוקיי, עכשיו עם זה סיימנו. שחררתי קודם את התבנית, את הרינג, או שאם זה באנגליש לא צריך להוציא מתוך האריזה ולשים על צלחת הגשה ואז לצפות. כך קצת מי שרוצה ככה שזה ייזל לצדדים יכול, אפשר גם למרוח את הצדדים. אז אני קצת מורחת את הצדדים, כי אני רוצה לשים קצת קוקוס, ולא חייבים, בזהירות זה דביק. לאחר שאני אסיים את הכל, אני אעביר לצלחת הגשה, כשהסוכר שלי קצת יותר יתקשה, אז יהיה לי הרבה יותר קל להעביר. כמעט לא נשאר כאן קרם, כמו שאתם רואים. אז זה שתי כוסות חד פעמיות, מספיקות בעצם לקוטר של 22 סנטימטר רינג. לאינגליש קק מספיק. אם רוצים רק למעלה, אז מספיק רק כוס אחת של סוכר. עכשיו מה שאני עושה זה פשוט
בצלחת, קצת קוקוס בצלחת. וכמובן אני מהצדדים ואת השאריות ישר לצלחת. שאריות לצלחת, אחר כך מסדרים את זה על צלחת הגשה, ככה שלא רואים את כל השאריות ככה, וזה גם כמובן בלי הנייר אפייה. מסדרים יפה ומגישים. עוד קצת של קוקוס. אני יכולה גם כאן למעלה לשים מין עילה של קוקוס מסביב. טיפה למעלה, מי שרוצה טיפה כאן. בעוגה יש קוקוס, אז אפשר כמובן לקשט בקוקוס. עכשיו לסיום, משהו שנותן טעם טוב, לא לוותר, זה לקחת לימון ולגרד את הקליפה מעל. יש לי לימון ירוק, שזה לפני שהוא הפך לצהוב, אבל אם יש לכם קליפה צהובה או ליים, אתם גם יכולים לימון רגיל. אתם חייבים לשים, כי זה נותן טעם מעולה לכל העוגה. ממש ארומה מצוינת. הסוכר בינתיים מתקשה לו בחוץ. לא צריך מקרר כרגע, רק אם אתם רוצים להחזיק את זה יותר משלושה ימים, יומיים שלושה, אז תשימו במקרר לאחר שלושה ימים בערך, חטוף היטב. זהו, רק את הקליפה הירוקה, לא להגיע לקליפה הלבנה, לא להוציא אותה, כי אחרת זה מר. זהו, עוד מעט אני אעביר לצלחת הגשה, כי זה העוגה מאוד מאוד טריה, היא עדיין חמימה. ויש לנו עוגה טעימה ביותר, קלה להכנה, כל אחד יכול להכין בתיאבון, ומי שרוצה גם את עוגת המייפל שלי שהכנתי בתבנית אנגליש במקום בתבנית מלבנית, יכול למצוא באתר שלי. שניהם עדיין חמימות, אז שיהיה לנו צהריים טובים ובכיף. עוגת קוקוס לימונית, עסיסית וטעימה, כל ערבוב בקערה אחת, מצפים עם ציפוי טעים, לימוני, יש לכם עוגה מהירה, זריזה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון. חומרים לעוגה, כל מדוד בכוסות פלסטיק חד פעמיות לשתייה קרה, כוס ושליש של סוכר זה 225 גרם, 2.5 כוסות קמח מנופה שזה יוצא 200 גרם, אפשר קמח תופח במקום, חצי כוס של קוקוס טחון, 3 ביצים, ככפית וחצי אבקת אפייה שזה בערך שקית אחת, מכל אחד של שמנת מתוקה, חצי גביע שמנת חמוצה שזה יוצא 100 גרם או 100 מיל, קורט של מלח, כרבע כוס לימון סחוט, שני לימונים קטנים מגורדים על פומפייה דקה, חמאה מומסת כ-75 גרם, ומי שרוצה שיוסיף איזה ליקר רום, ליקר ברנדי, מה שיש לו. לוקחים קערה את הסוכר שלנו, כוס ושליש, כמעט כוס וחצי. את הקוקוס. מיץ לימון. אפשר להוסיף תמצית וניל,
ככפית. שמנת חמוצה, אני מוסיפה חצי גביע בערך. קורט של מלח, זה משהו כמו רבע כפית, זה טיפה יותר מקורט. גביע של שמנת מתוקה להקצפה, ניתן לשמנת ככה בצד לרדת. עכשיו אני אשים את הביצים, 3 ביצים. שתיים, שלוש, יש לי כאן את הגרדת לימון, מי שרוצה יותר ככה עם ניחוח לימון יכול להוסיף עוד גרדה. אתם יכולים לטעום את העיסה ולראות שהיא מתאימה לכם ולהחליט אם להוסיף עוד או פחות. אני מוסיפה את החמאה המומסת. טיפה של קוניאק, וודקה, מה שיש לכם, משהו בצבע לבן, אז לי, יש כאן וודקה, אני אוסיף ככף בערך. זה לא חייבים, מי שרוצה זה מוסיף טעם טוב. את האבקת אפייה שלי, צריך בערך כפית וחצי, יש כאן בערך משהו כזה. ולבסוף את הקמחים. כ2.5 כוסות של קמח, זה יוצא 200 גרם. לא צריך לערבב יותר מדי, אלא שהכל נטמע ככה, וזהו. הכנתי תבנית עגולה 22 סנטימטר. מי שרוצה בתבנית אינגליש קק, אז ייצא לו בתבנית רגילה. זה ייצא מאוד גבוה, אז עדיף אולי בשתי תבניות, ככה שייצא לכם יותר נמוך. או בתבנית אנגליש גדולה מפח. בינתיים תכינו תנור ל-160 מעלות, תופים את זה משהו בסביבות כ-40-45 דקות, לא לייבש אותה שהיא תישאר עסיסית. זהו, לבדוק עם קיסם שהיא אפויה ולא ככה נוזלית מבפנים. זהו, זאת העוגה שלנו. קדימה לתנור.